אפשר לקחת נשימה עמוקה פנימה ונשיפה החוצה. למצוא תנוחה נוחה לגוף, ועם הצלילים, עם המוזיקה, עם המילים, להתחיל להרפות את הגוף. להרפות את האיברים, להרפות את השרירים. עוד נשימה עמוקה פנימה, ובנשיפה החוצה, שרירי הפנים מרפים. הלסתות משתחררות, נפתחות מעט. שרירי הלשון מרפים. הצלילים והקולות מאפשרים לכם לשחרר כל מחשבה, ובכלל את כל היום הזה מעליכם. עוד נשימה עמוקה לבית החזה, ובנשיפה החוצה, בית החזה שוקע פנימה. הלב והריאות מרפים. הכתפיים רפויות, הידיים, האצבעות. הבטן והגב מרפים. האיברים הפנימיים מרפים. ההרפאה נשפכת לאגן, לרגליים, לכפות הרגליים. וכל הגוף רפוי, שלב ורגוע. כל הגוף רפוי, שלב ורגוע. כעת אני אספור מ-10 עד 0. דמיינו את הספרות יורדות כמו במעלית. וכל ספרה שאני ארד, הרפאיה תעמיק. כשאגיע ל-0, אתם תגיעו למקום נעים ובטוח. שיטת המודע שלכם, שדמיונכם ייקח אתכם אליו. מתחילים לרדת. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. והאפס גדל וגדל וגדל ומקיף את גופכם, ואתם עוברים מעין שער אל מקום נעים ובטוח, ודמיונכם
אל מקום שתת המודע שלכם לוקח אתכם אליו עכשיו. זה יכול להיות כל מקום, מקום מוכר או מקום דמיוני, מהעבר, מהחלום, כל מקום שמשרה עליכם ביטחון. באותו מקום בטוח, אתם רואים שנפתח איזשהו שביל שמוביל למקום מיוחד, היכל או בית כלשהו. נראה כמו היכל מקודש, בית כנסת או מקום שיש בו שמירה והגנה רוחנית. ואתם הולכים באותו שביל צעד אחר צעד, ממש פוסעים בשביל, יכולים לראות את כפות הרגליים שלכם. צעד אחר צעד עד שאתם נעמדים מול אותה דלת גדולה של אותו היכל, מבנה מקודש. אותה דלת גדולה מפוארת נראית כמו משהו, מעין שער שאתם הולכים לעבור בו ולהיכנס אל דברים שאתם צריכים לדעת היום, דברים שמבקשים לקבל מענה או ריפוי או איזון או העצמה. כל מה שאתם צריכים כרגע. אתם יכולים לשים לב שממש בכניסה, ליד אותה דלת מפוארת, עומדת דמות עם עיניים טובות, שכמו מושיטה את הידיים אליכם, מברכת אתכם לשלום. זאת יכולה להיות דמות מוכרת שאתם מכירים, שאולי נמצאת פה בעולם ואולי לא. זאת יכולה להיות דמות רוחנית. כל מה שעולה בדעתכם כעת מייצגת אותה דמות עם עיניים טובות. הדמות הזאת עכשיו היא המדריך הרוחני שלכם, שתלווה אתכם ותעזור לכם לגלות תשובות לשאלות. תשמור ותגן עליכם ותעניק לכם את כל הביטחון שמגיע לכם. וביחד אתם עומדים לפתוח את אותן דלתות. רק לפני כן אתם אומרים לאותה דמות, מה בעצם באתם לבקש? מה אתם הכי צריכים בתקופה הזאת? איזו שאלה משמעותית יש לכם שמרגיש לכם שצריכה לקבל מענה? זה יכול להיות כל דבר.
הדמות הטובה מבינה מיד את מה שאתם צריכים כעת, ופותחת את הדלתות, ושניכם נכנסים אל תוך ההיכל. היכל מואר יפהפה עם ריח נעים מיוחד. אתם מרגישים תחושה מבורכת, רוחנית, ועם זאת קרקוע ונוכחות. ביחד אתם הולכים אל תוך היכל האור היפהפה הזה, וממש עומדים במרכזו. אל ההיכל מצטרפים דמויות אור, אורות, נצנוצי אור. ואתם יכולים להרגיש שממש יש כמו חיבוק אוהב, והרגשה שמישהו מברך אתכם, אוהב כל כך, שומר עליכם. ובדמיונכם אתם יכולים לצרף אל אותו היכל את מי שאתם רוצים, משפחה, חברים, רק אתם, זה בסדר. בהיכל הזה אתם יכולים לקבל תשובה לשאלה שמעסיקה אתכם בזמן האחרון, או בכלל. אתם מוזמנים לשאול בהיכל היפהפה הזה את השאלה. אתם יכולים למלמל זאת בשפתיים שלכם כעת, או ללחוש. כשאנחנו מבקשים משהו או רוצים משהו, אנחנו יכולים להסתכל למעלה עם העיניים. דמיינו איך אתם מסתכלים למעלה לאותה תקרה יפהפייה מוארת, שממנה נשפכת קשת של אורות אליכם. ממש כמו שכתוב, שיר למעלות, מהעין אשא עיניי אל ההרים. תישאו עיניים למעלה ובקשו את מה שאתם צריכים, ותקבלו באהבה את אותם משאבים, כוחות, פתרונות שאתם צריכים ממש עכשיו. תרגישו איך אתם מתמלאים בזרמים נעימים מיוחדים, שממלאים אתכם באהבה ואמונה, אמונה שיהיה טוב, שטוב. המדריך שלכם איתכם, המדריך או המדריכה, והם יכולים לענות לכם על איזושהי שאלה שיש לכם, אם קיימת.
מענה השאלה נשמע לפעמים כמו המצאה, כמו משהו שאנחנו עונים לעצמנו, אבל זה הם. תאמינו שאתם מודרכים כעת בצורה הגבוהה ביותר. ופשוט תרפו לתוך מה שהאהבה הטהורה יכולה להעניק לכם. זרימים השם עושה שמיים וארץ. תתעטפו באותה אהבה, שמירה והגנה. אתם מרגישים איך אתם מתמלאים ממש כמו כוס מתמלאה עד הסוף. בצבעים, באורות, בצורות גיאומטריות יפות. ואתם מתחילים ללכת ולצאת לכיוון אותה דלת גדולה. והמדריך שלכם או המדריכה איתכם. ואתם יכולים להרגיש איך אותם מדריכים באנרגיה נשארים איתכם תמיד, רחוק או קרוב. ואתם יוצאים
מאותו אחד, באותו שביל שממנו הגעתם, פוסעים צעד ועוד צעד לכיוון אותו מקום בטוח שממנו באתם. יכולים לראות אורות מנצנצים. אתם חוזרים בחזרה מאותו שער עגול שממנו נכנסתם, ובספירה שלי מ-0 עד 10 אתם מדמיינים את הספרות עולות כמו במעלית, ובספירה שלי מ-0 עד 10 אתם עולים ומדמיינים את הספרות כמו במעלית. כל ספרה שאני אעלה אתם תחזרו לתודעה רגילה, למודעות רגילה, עם כל העוצמות והתשובות שקיבלתם איתכם. וב10 אתם תפקחו עיניים. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. אתם חוזרים לכאן ועכשיו למודעות רגילה. לאט לאט אתם יכולים להניע את הגוף, את הידיים, את הצוואר, את הלשון בפה, את העיניים, ובכל זמן שתרצו אתם יכולים לחזור ולעשות את זה שוב ושוב. נשימה שמעוררת את הגוף,